הרשות הפלסטינית צריכה לשנות את דרכיה, להפסיק לשלם כסף למשפחות מחבלים, להפסיק את החינוך לטרור בתוך בתי הספר ובערכאות הלימוד שלהם, להפסיק להימנע, או שיותר, נכון, יותר הגיע הזמן, אפשר להגיד, שיגנו את הטבח הנורא כפי שצריך לגנות אותו בשביעי באוקטובר. ועד שהדברים האלה יקרו, לי באופן אישי נורא קשה לראות כניסה של עובדים פלסטינים לישראל. אני חושב שברגע שהם ישנו את דרכם, גם האוכלוסייה שהם אחראים עליה, אולי יראו זמנים טובים יותר וימים יפים יותר.